עוד משהו מעניין, הרבה אנשים יודעים שאם אני רוצה להכניס ערב, אז ערב חייב להיות קרבה ראשונה, מישהו שזה יכול להיות הילדים שלי, ההורים שלי, או אחים שלי, הם בעצם באמת הקרבה הראשונה שלי שיכולים להיות ערבים למשכנתה שלי. אבל, מה קורה למפוני מרכז קליטה? אם יש משפחה שהיא מפונה במרכז קליטה, אין לה בדרך כלל קרבה ראשונה. אין לה הרבה. לפעמים יש, לפעמים אין. ובמקרים כאלה, יפה שהבנק עושה ובנק ישראל מאשר להכניס ערבים שהם יכולים להיות אפילו חברים. אותם חברים מהמרכז קליטה. אותם החברים מהמרכז קליטה יכולים להיכנס ערבים במשכנתה. כן, אותם ערבים, חברים ממרכז קליטה יכולים להיכנס למשכנתה למרות שהם לא באמת מוגדרים כקרבה ראשונה. אוקיי, אפשר לעשות את זה כדי באמת לעזור למפונים ממרכז קליטה לקנות באמת דירה שיכולה להתאים לצרכים שלהם.